הפסוק הזה אומר לו, עם הפזיזה, אתם עם הפזיזים, תקדמיסו, קדמתם תפה לאוכל, שמרתם נסו ונשבע, ובסוף השעות כאן את התורה קוראים, לא שואלים, לא זה, קדמתם נסו ונשבע, זה דבר מאוד מעניין. אנחנו כולנו, כל מי שכאן בסודרש, בלי יוצא מן הכלל, חוזר ושומע שכלל את שגדים נס ונשמע, כולם מתפעלים. זה תפקוד בקדוש ברוך הוא, אמון מלא בקדוש ברוך הוא, סומכים עליו ב100%, מגיעים נס ונשמע, כולם מלא התפעלו. מספרים סיפור על חש, שנוזל לו דם מהאצבע, והוא לוחץ חזק ונוזל, הוא ממשיך שפוע בלימוד, לא שם לב, זה בכלל, תפעלות עצומה. הצוקי רואה את שתי הדברים האלו, מה הוא אומר? הוא רואה עם פזיז. כנראה שלכל דבר יש שני צדדים. כל אחד נמדד איכשהו, מישהו צדוקי רואה את הדברים הרעים, מישהו בן תוידע לזוכות, רואה כל כך. אבל רובי אומר לו, אנחנו ישרים, באנו מתקינה הפסוק, תום הזה שור נתן לכם, הכמות, השלמות של הישרים, מנחה אותם, ואתם, מתקיים בכם סלב רואי גמישדם, סלב זה שקר, שקר של הבוגדים, שלח אותם, יזרוק אותם. רובי הישרס. אני מבין, תום הזה שור נתן לכם, אבל זאת סוגיה שקרה, הוא אמר דבר לכאורה, דבר שיש בו הרבה טעם. הקדוש ברוך הוא בא לשאול מישהו, אם אתה רוצה. כמו שמסר אותה, בא לי אתה רוצה. תגיד לי מה? דבר מאוד נורמלי. אם אני שואל אותך, אתה רוצה, תגיד מה? יש פה איזה משהו לא ישר? יש משהו שקר? הוא בוגד מקרה אחד כזה? למה הוא בוגד? למה אתה צדוקי שלא מבין איך אדם מקבל, חותם על צ'ק פתוח, לא יודע מה כתוב שם, אני אבוא לאחד, מה אתה רוצה לבנות, יש לי איזשהו בניין, רוצה לבנות איזשהו בניין, מה שאתה רוצה. תורה ל100,000 שקל, מה שאתה רוצה, אני בגלל שאתה תוכנית, שלא שאתה שקל. אתה חתול, אתה חייב אין דבר מה חתול. אם אתה מבקש בקשה, צריך לבדוק מה זה, למה זה, איך זה, מה התמורה, מה אתה נותן. זה מסע ומתן מאוד נורמלי. בסדר, אז כאן לשם בדרגה, סמך על הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, אבל למה מי שחושב אחרת הוא נקרא בוגד? למה זה סלף? למה יש פה שקר? היה אדם אחד, עבד עבודה קשה מאוד, היה רפתן, לא היה לו כסף, לא היה ללמוד בכפר שהוא נסע בכפר אחר. לשנה שלמה, עבד שם ברכב של מישהו אחר. קיבל כל יום כמה פרוטות, קיבץ אותם חזרה, אחרי שנה, נצטרך לו כבר כמה פרוטות, המינימום היה שולח הביתה ולשתו, קיבץ, שנה שלמה יש לו פרנסה, הוא חזר לו. וכמו בכל הסיפורים, בדרך באו שודדים. נכון? מראש ידעתי, באו שודדים. תפסו אותה שודדים, קושרים אותו לעט, וכמו בכל הסיפורים, לוקחים להם כל הכסף, יותר מכות חזקות, עושים קצת טיוב, זה היה נראה, יודעים לבד. כל אחד מהחגורה שלו, אחד לקח פטיש של עץ, בקיצור, פתחו לו את הראש, הוא מתעלף, מאבד את ההכרה, ואז הם מדליקים מדורה. פחדים שבסוף אולי יוסף הוא יבריא, הוא יספר ויהיה מדורה. מדליקים מדורה, ותכננים לגמור את העסק, חונה לצחון, סוף הדבר. אז מגיע יהודי אחד, אדם, עובר שומע רשמושים, ניגש למקום, רואה את השודדים, מיד מרים את הדרך שלו, שודדים בורחים, פיתח את החוטים שהוא קשור לעץ, שוטף לו את הפצעים, קצת מים שיש לו, שוטף לו את הפנים, חובש לו את הפצעים, נותן לו לאכול ולשתות, נותן לו לנוח, מה זמן לא קורה את המקרה שלו, לוקח את אליו בבית. שתופר לי מה קרה, מה עשיתי, אמר, אני רפתן, מה אתה רפתן? חבל. של הבית שלי, שתופר לך, שני משרתים שהם עושים כמו שאתה צריך. אני אומר לך מקצוע. אני אומר את המקצוע מכובד יותר מרפתן, לא משנה איזה. אפשר להגיד מה שרוצים, מנהל חשבון. אני אומר את המקצוע, אני לומד אותו עוד יום ועוד יום ועוד יום, אין כוח עוד מקצוע. עלה, רגע, מה הם בני משפחה? יש לי כבר נסע בינתיים. שולח שליח עם מכתב ארוך, מספר את כל מה שקרה. בינתיים אני אפרנס אתכם, את בני הבית, שכל חודש שולח להם משכורת שלמה. אבא שלכם, אני מלמד כמקצוע חדש, תראה לו מה לעשות. אחרי חצי שנה, פנות
כמו שכבר למד משהו. פתחנו משרד, קנינו בית מיוחד, משרד ענף חשבונות, הביא שם אנשי מקצוע שכדי שיוכלו. וככה, בקיצור, הוא לא הכיר אותו כלום לפני זה. הכיל אותו, הלביש אותו, לימד אותו מקצוע חדש, בנה לו. אחרי כמה שישותי, עדיין כבר עכשיו, כל מה שהוא מרוויח הוא גם שולח הביתה. הכל הולך אליו. אחרי שהוא גומר לך לבסס אותו כמו שצריך 2-3, עכשיו הגיע הזמן לחזור לבית שלך. אז הוא בונה לו שמה משרד, בונה לו שם בית גדול ויפה ענק, שלא כמו רפתן, תוכל לדור, ושולח אותו לבית שלו עם כרכרה, עם 2 משרתים שהם יהיו הקרובים המחלטים שלו. סיפור שלא ככה, סיפור עזוי. וככה כשהולך, כל בני הבית השקיעו בו 5 שנים, ודווקא נקשרו אליו, ולהבין אותו ככה לכרכרה. לפני שהוא עולה, אומר לו האדון האמיתי והגדול, אתה אומר לו, רק בקשה אחת קטנה יש. תראה, נשמע, תגיד מה אתה רוצה. נשמע ונאז? נראה. אני לא יודע, גם אני יכול, לא יודע. תראה, תגיד מה אתה רוצה, אני אבדוק מה אתה יכול. הוא בוגד או לא בוגד אותו אחד? די שוב. בוגד אכזר? לא. איך אני יכול להתחיל מה שאני לא יכול? מול כזה אחד אתה יכול הכל. 2 דברים. דבר צריך להבין שאחד כזה לא מבקש מה שאתה לא יכול. הוא מבקש משהו, יבקש משהו שבוודאי לטוב אותך. וגם אם לא, משהו יבקש גם את החיים שלך אתה חייב לתת. כלל ישראל יוצאים ממצרים, לא צריך לחמור. כל מה שיש לנו בקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו משהו. דבר אחד ברור, דבר זה טובתנו, אנחנו מסוגלים לעשות את זה, אנחנו יכולים לסמוך עליו ב100%. כלל ישראל פשוט מאוד אמר לו, רובי, אתה בוגד אם אתה לא מבין דבר. סלף, אתה שקרן. אתה נמצא בתוך חיים, אתה לא מבין דבר כזה שאתה לסמוך על הקדוש ברוך הוא עד הסוף, סלף בריק לי משתי. אם אני צודק, מספור כך יפה, זה קושייה חזקה. בגימור שם כתוב כמה שנות, נאמר יש בגימור שאתה סוגיה קשה. כתוב בגימור שכלל ישראל אמר, איגדים נעשה לנשמע, אמר הקדוש ברוך הוא, מגילו רוז זה לבוני, מי גילה את הסוד הזה לבנים, רוז שמשתמשים מלאכי השורש בלבד. סוד כזה שרק מלאכי השורש מכירים אותו, מי גילה את הסוד הזה לבני, להקדים נעשה לנשמע. להגיד לו כך ישר, ולהגיד אחרת זה בויקדין, זה סלף, אדם הזה כזה סוד. כנראה שאני לא צודק בבוש. אני לא מרצה. מה עכשיו? שיעה. תשמעו טוב. כאן מדבר רבי אליכם. אליכם. עליכם. תקשיבו לי כאן. לא תפסיק. יש לי פה 2 ערימות. ערימה אחת שצוער אותך. צוער אותך. היא לא טעימה והיא מסריחה. היא לא טובה. ערימה שנייה, שוקולד. כסף זה, אבל נדבר לכם. שוקולד. משהו לא משותף. אומרים לך, תיקח מה שאתה רוצה. איזה ערימה שאתה רוצה, אתה יכול לקחת. בחור אחד באמת התגבר ולקח מהשוקולד. כל הכבוד לה. הוא מבצע על זה צריך לעשות. הוא בא מילה, אבל כמו השאית הגדול, מה הוא ייקח? יש כאן בחור שהיין שלו ינס אחד בשוק. כולם מאמינים, נכון? כולם מאמינים. עבר איזה רעה, יש עונש, יהיה גינות, תדע שיהיה גינות. לשרוף חזק. לעשות עבירה זה רע, זה רחוק מהקודש. מישהו כאן מסתפק בזה? במצוות, גן עדן, שוקולד זה משחק, נכון? או לא? אתה מוכן לוותר על גן עדן שלך, אני משלם לך 100 שקל, 200, 2,000, 3,000, אתה מוכן לוותר. עומדים לפנינו 2 ערימות, אחד של צוער או תחת, כמחתיקים משנו סוי שיגח לרסומים, של רע, של סירחון, של ריחום הקודש ברוך הוא, דברים הכי גרועים שיש, והערימה השנייה של כולו איתוי, גן עדן, רוחני, אז כולו איתוי. גם כשאנחנו כבר לוקחים מהערימה הטובה צריכים להתגבר, צריכים מבצעים, אפילו אנשים מבוגרים, גדולים לישראל שלא צריכים מבצעים, לא צריכים דבר, אבל כל הכבוד, חברים כאלו ספרים, איך הם התגברו על היצר, ובמקום לעשות מבצעי וללכת לגיהנום ולאכול גח לרסומים,
הם הלכו לקחת דברים טובים. למה זה ככה? זה לא יכול להיות. מה אפשר? התשובה היא שהעולם הזה הוא עולם השקר. זה לא סתם איזה ביטוי. עולם הקנאי זה עולם שכל כולו משקר. טוב נראה לנו רע, ורע נראה לנו טוב. ברמה כזאת אנחנו יודעים שזה טוב וזה רע, ואנחנו מרגישים שזה טוב וזה. אנחנו צריכים להתגבר על עצמנו. ולמה זה ככה? זה נס שקדוש ברוך הוא עשה, כי לא לקחנו כלום. לא צריך לעלות כלום. זה לא רוצה. אדם נמצא בגנים, רואה מול העיניים, לא רוצה. אין פה. ברמה כזו חזקה השקר הזה הוא בולט, שמי שמתגבר ולוקח מהטוב, מגיע לו פרס. מגיע לו שכר בזכות, לא בחסד. מגיע באמת כל הכבוד, צריכים מבצע וצריכים לעודד אותו, וצריך באמת, זה לא... וגם אם מתגבר היום, זה לא אומר שמחר מתגבר עוד פעם. צריך עוד פעם אותו דבר. זה עולם השם. בעולם הבא, הכל ברור שם. עכשיו, מלאך אשר עוד בשמיים, הכל בעיר. עכשיו תשמעו טוב. כלל ישראל, הקדים נעשה לנשמע, אמרנו כל סיפור מאוד יפה. אבל זה מאוד יפה למי שחי, רואה את האמת כמות שהיא. רואה את האמת כמות שהיא, מבין מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה אנחנו. אז ברור, להגיד לקדוש ברוך הוא, נשמע ונעשה, זה בגידה. אבל אנחנו רוצים בעולם השם. בעולם הזה, האמת הזאת היא סוד. היא סוד. בעולם הבא זה ברור, זה עולם ברור. בעולם הזה, האמת הזה זה סוד. מלאכי השרת מכירים את הסוד, כי בשמיים הכל ברור. כאן בעולם הזה זה סוד. מי גיל הראש זה לבונה? מי גילה את הסוד לבנים שלי שיכירו את האמת כמו שהיא זה סוד? אם כך, האדם אמר לו בוגד, זה הרי סוד, מה הוא רוצה? זה אמר לו שוב פעם קשה. סופר, אבל לא הולך לי. חושב, זה פשוט זה בסופר. ופה אני רוצה להגיד לך משהו. זה היה הסוד. גילו את הסוד הזה. איפה גילו את זה? מה לא עושים? התור הרי זה לא דס, מה כתוב אחרים אנחנו נתאים פרסו לסחרנו? התור הרי זה לא דס, כי ראינו את הקדוש ברוך הוא, גמרנו. אחרי מתן תוירו, על די תוירו הקדושו, התירי קדמה לעולם. אתם לא שקט השקר של העולם הזה. מה הראיה? כמובן בשבס. מלאך השורש אמרו לקדוש ברוך הוא, תנו, הוי תבחר לשמיים. עוד מה זה עוד? תורה. מלאך השורש באו לקדוש ברוך הוא, אמרו לו, התורה לא מתאימה לעולם הזה. למה כתורה? מהי תורה? לא סתרנו תוירס? העולם הזה עולם? זה לא הולך! זה לא הולך ביחד. מה הקדוש ברוך הוא אומר שיכול להיות בכיסא כבוי נדני לתשובה. מודע פה מסע ומתן מאוד עמוק. צריך להסביר את זה, צריך לחוץ בכיסא הכל מאוד לתשובה. בלי זה לא הולך. היה פה איזה חידוש שהצליחו להוריד תורת אמת לתוך עולם של שקר. אבל אחרי שהחידוש הזה התקיים, מי שהיה מעמד הר סיני והוא קשור לתורה הקדושה, הסוד הזה כבר התגלה לו. כל החידוש היה שבניו של הקדוש ברוך הוא גילו את הסוד לפני מתן תוירו. אז עוד היה סוד, מי גילה להם את הסוד? אבל כשהם גילו את הסוד, אז הם רואים מתן תוירו, אז הם קיבלו תוירו. אחרי שקיבלנו תוירו, עכשיו זה כבר לא סוד. מי שעכשיו לא מרגיש זה הוא בוגד. זה נשאר עדיין סוד, כמובן. עובדה שקשה לנו. אבל אנחנו צריכים להתגבר, אנחנו קשורים לתורה. עכשיו יש קושיה. מים בלילה, מה יש? שבועס, מה עושים בשבועס? יום טוב. יום חלבי, עונים כל הלילה, יום טוב, חג, מה חג? והצרס כולם מודיעים, דמיינו לכם, יום טועים לצום כל כך זה נורא, והצרס, שבוע אסור לצום, הגוף חייב לשמוח. צרס זה לא רק שמחה של השכל, צרס שמחה של הגוף. שמחה של הגוף, אנחנו חיים בגוף של תורה, אנחנו צריכים לשמוח. למה? למה שמחים? למה שמחים? למה שמחים? למה שמחים? כי מה קרה ביום? כי מה קיבלנו? יפה, קיבלנו את התורה, יפה. קיבלנו את התורה. מה פתאום? אין תורה. מוישה רבנו ירד מההר עם לוחות הראשונות. כתוב בחז"ל, חורס העלו ותיקח חורס אלו חילוס. הלוחות הראשונים יבחרו את מלאך המוות. נגמר מיסה. תיקן כל חטא צדת, נגמר מיסה.
כן עושים יצרור, אין יצרור, אין כלום, הכל חיים שלי לא מאבד, הכל נגמר. ויש רבינו ירד מהמה, הוא ראה חטא העגל, הוא שבר את המלוכות. ואז שם לוקוס אחרוינויס, בלי חילוס מלאכמוס. כל אחד מבין שהתורה של לוקוס אחרוינויס היא תורה עמוקה. לא זכינו להיום, לא זכינו, רק שיבו לו. רק לוקוס אחרוינויס. מה יש לנו היום תורה? מתי ניתן לוקוס אחרוינויס? עם כיפר ניתן, אז נושא עם כיפר זה חסתיר, למה? היום זה תשעה באב היום. מה שקיבלנו בשבועס נשבר, אין לנו את זה. כל המעלות הגדולות של חסויס, אין לנו. מה שקיבלנו, לנו נשאר, מה שקיבלנו עם כיפר. אז איך עושים היום חגיגה? זה רגע עם כיפר, למה בשבועס? בואו תבינו משהו. שברי לוחות מונחים לנו. יש נשבר, מה כמו שנשבר? לוחות שבורים, אי אפשר לקרוא אותם, הם שבורים. אין מה לראות, אי אפשר לקרוא שם כלום. אנחנו לא יודעים לזהות מלוקוס אחרוינויס שום דבר, רק שברים. אבל השברים קיימים. זאת אומרת, תשמעו אותו, זה קצת תמיד. התוכן הפנימי של לוקוס אחרוינויס נמצא אצלנו. לוקוס זה הקשר העמוק עם הקדוש ברוך הוא, בהירות עצומה, יותר רק זה לשם. לא זכינו להכיר אותה. לא זכינו להכיר אותה. אנחנו לומדים את התורה, שיבו לוקוס נורכים באורן, שברים, ועל זה לוחות האחרונות, זה ביחד עם זה. וזו אותה תורה. לנו מתגלה ממנה רק חלקים חיצוניים של לוקוס אחרוינויס. החלקים העמוקים, הבהירים מאוד מאוד מאוד, לא יתגלו לנו. לא זוכרים להגיד בזמן חמור את זה. אבל זה לא משהו חדש. זה אותו דבר, אפשר להגיד בצורה יותר רדודה. פחות עמוקה. עכשיו תשמעו אותה. אבל מה התחדש בשבועס? התחדש הקשר הזה עם הקדוש ברוך הוא ברמה כזאת, כן? שאנחנו רואים את הכל באור של אמת. מי שלומד תורה קדושה, מי שעוסק בתורה הקדושה, הוא יכול להגיע למצב כזה של להקדים לעשר נשמע. הוא יכול להגיע למצב כזה, הכל ברור. הוא יכול להגיע למצב כזה שהוא יראה שהמצוות זה טוב והעבירות זה רע. התורה מתחדשת לאדם ברמה כזאת שיהיה בהירות כמו מים המדר סיני. ראו את הקדוש ברוך הוא. ראו את הקדוש ברוך הוא. אדם יושב, הם עוסק, הנה תראו, אדם יושב בסדר של בחור, שזה יושב ולומד. אבל באמת בהתמדה, יש חזורת, נכנס ב9, באחד פתאום הוא רואה שנגמר הסדר. קורה, יכול לקרוא דבר כזה, נכון? זה נראה קצת. קורה דבר כזה. נו, מה קורה במינכה אחר כך? קורה יותר טוב? נכון? יש על חבר גיל איזה שנור הסיסי מה יגיד לו? עכשיו זה לא מתאים, למה זה לא מתאים? הוא התקדש, הוא יותר, הוא עסק, אמר בתורה, הוא נהיה קשור לשמיים במקום גבוה מאוד מאוד מאוד, אפילו לא יודע להסביר את זה. הוא אפילו לא יודע להסביר את זה. את זה קיבלנו בשביל. את אותו גובה ענק שיש לכל אחד שעומד בתורה. זה נשאר לנו מחג השבועס. ואת זה אנחנו חוגגים היום בלילה. להבין מה זה אומר לתורה. בחור ידע מה הוא חוגג בשבועס. כמה שורה אחת של תורה מקדש לנו מתארת אותו, וכמה חס ושולם הפוך. רגע אחד של בטלה, או סדר שלהם של בטלה. אני לא רוצה לומר, יותר מזה, הגיע בן הזמני וכדומה, מה הוא מפסיד? שבועס אמור להזכיר. שבועס אמור להזכיר לזה שאנחנו חיים בלי תרא, בלי שבועס, אנחנו חיים חיים של שקר, חיים של בהמות, חיים של רשועים חיים. מה זה רשועים חיים לבקיסטר? זה חזר. בפנימיות אדם מרגיש חיים עתיתיים, מרגישים כמה האמת היא נכונה. האנשים של חילב על הקטנים, לסתם להם את ההרגשה, ומרגישים שוב פעם, כמו לפני מגע. אדם שמתבטל מתורה, הוא רואה לעצמו עוד חילב, עוד חילב, עוד חילב. ואנחנו, איש הזה חייב להיות בסנופש, המון יותר, יודע להכיר שאנחנו מדברים פה על גובה אדיר, רוצים לדמיין, מויש רבן, לא יודע, גובה אדיר, מה זוכים אדיר? פשוט מאוד עמל התורה, שעה של עמל התורה, לאיפה אנחנו מגיעים, איזה מריס אליקים אנחנו רואים, זה לא דברים פשוטים, פשוט מאוד, ההבדל בין עם התורה לבלי התורה זה ההבדל של האמת והשקר. לחיות חיים של הגוף, לחיות חיים פנימיים אמיתיים יותר של יהודים. עכשיו תשמעו אותו. יש הבדל גדול מאוד בין חג השבועס לשאר המייד. לא ידעתי את זה.
אם חשבתי אחרת, ואתמול, ביום חמישי, מישהו הראה לי מוות. לפני זה הקדמה. יש קושייה ידועה. יש האוצר שלי ואותה. כל אחד בוחר את זה בצורה שלי ובצורה שאני שואל. במעגל השנה יש הרבה מויד. מה זה מויד? מויד זה לא סתם. היה פעם יציאת מצרים. כל שנה עושים יום הולדת, יציאת מצרים עושים עוד. כל שנה אתה מתעורר מחדש, עוד איזה מהלך, כמו שהיה באותו ליל תקרא בניסן היה יציאת מצרים, כל שנה חדש יציאת מצרים מחדש. החיים הכל ידייק את זה, כאילו מה שסבורוק, קהיל מויציו ממצרים. טוב, כאן אנחנו קהיל הויציו, מה זה מויציו? כל שנה שיציאת מצרים מחדש. תקבע במעגל השנה, תקבע בניסן לתאריך שהוא מסוגל לחיזוק האמונה. יהיה מועד, חוגגים את זה מחדש. שבועס, זמן שמעת מתאים, חוגגים מחדש, כל שנה מחדש, עוד כבוד לסתר. ששון היום של השומיים, כאילו יש סליחה, סוכה, זה סליחה, כל יום היום הזה קובע בתאריך שמסוגל מצד קדושת הזמן לחזק אצלנו את אותו מה שהיה. זה מועד, נכון? כולם יודעים, שבוע למרות לא. שבוע את אברהם מבקשים חזק, למה? זה יום שקבול לסתר. איזה יום בשנה, מה התאריך בשנה שהוא מסוגל לקבלת התורה? פסח נדע, כדבר בניסן, סוכות, כדבר תשרי, ראשון, א' תשרי כיפור, י' תשרי. איזה יום בשנה מסוגל לקבלת התורה? איזה? ו' סיוון. כן, מסכימים? ו' סיוון. לא? למה לא? מה? הוא שואל טוב. אם ניסן ואייר, שיקצו על פי ראי, היו מלאים. מתי יצא שבועס? לא, יהיו מלאים והי בסימן. אם שתיהם יהיו חסרים, וזה אין סיבה. על מחדש. אז מה התאריך בשנה שהוא מסוגל לזה? מה זה? אתה יודע מה התשובה? אתה רוצה להגיד תשובה? תבוא. אתה יודע מה התשובה? הוא שלא. התשובה היא פשוטה מאוד. לא צריך יום מסוגל לקבלת התורה. התורה קיימת, כל אורוי צל, יש כסר תאר מונה כרזון כל אורוי צל ואיתוי. יש זמן מסוגל להתחיל, אדם צריך להכין כאילו גבוהות את זה. זה כן. איש לקחת תורה ככה. יש קניון לתוירו, להראות שהוא רוצה את התורה, להשתוקק לתורה. תורה לקבל תורה צריך להכין את עצמו. אבל אחרי שאתה מוכן אתה מקבל ממילא. מקבל ממילא, לא יעזור שום דבר. יש יום אחד בשנה שהוא מסוגל לאכול לקבל, זה יום ט"ז בניסן. יום ט"ז בניסן זה יום שהוא מיועד להתחיל לאכול לקבל הסתר, ואז יש 50 יום. להכין לקבל אתה לוקח 50 יום. אתה גומר להכין אתה מיד מקבל. אם יום ה-50 יצא ב-A, תקבל ב-A. תצא ב-ו' ב-ו', תצא ב-ז' ב-ז'. מה הראיה? יש מדרש. המקרוך מביא מדרש. במדרש כתוב, הוא גם שמע בהלוכה, דרכי בקודש, מויף ונפלא, אבל הוא מביא מדרש. במדרש כתוב, זין מויד עיסן. אחד חג האוימר. מה זה חג האוימר? הוא שואל. כל סוכי יש כל יום קורבן אחר, אז כל יום זה כך חג בפני עצמו. חג המצה, חג הפסח, טוב פסח, שיום אחד שעוד קורבן. אבל זה חג בפני עצמו. אבל יש לו מהלך. אנחנו אומרים, זה המהלך. חג, כמובן, כמו כאן נקבע ביום הזה שהוא סגולה לכל שנה ושנה מחדש. חג האוימר זה חג שנקבע ביום להתחיל לאכול לקבל הסתר. כל ימי האוימר זמנים מסוגלים לקבל הסתר. זה מתי זה מתחיל? בט"ז בניסן. אבל אחרי זה מגיע, גמרת להכין, אתה מקבל. וגם את מאחד שמתגייר עוד פגשתי יומני ב-13. מה שהתגייר 13 שנה מתגייר. עכשיו תשמעו מה כתוב אמר. אנחנו מבינים שפסח יש כל שנה יצא מצרים מחדש. שבוע יש בקטיר מחדש. בסוכס יש כל שנה סוסים בנניקובת מחדש עוד פעם. מה פתאום אומר? סוכס ופסח הם 7 ימים. זה רבי סביקים לאמר. שער היסודות פרק מנהיגים. פסח 7 ימים, נכון? סוכס כמה ימים זה? כמה ימים סוכות? כמה? כמה ימים סוכות? כמה? 7, לא 8? 7 ימים. 7 ימים יש גם שבת. נכון? יש בלי שבת? יש דבר כזה?
עליו ולמפריע, לא מאוד. שאלה אם הולך עם שבת, נכון? אומר המוות ככה, פסח וסוכס, תשמעו אותו, זה מאוד חריף מאוד. פסח וסוכס אין לו עם קדושה מצד עצמו. כלומר הוא מתכוון, לא קורה משהו כל פסח מחדש. יציאת מצרים כבר היה, כך הוא מלוק מורח חי. יציאת מצרים כבר היה. על הנקובת היה אז. זה חג שהוא זכר למה שהיה אז. לא קורה מחדש עוד פעם. אין להם קדושה מצד עצמם, זה הכל על שם מה שכבר היה. אז בלי שבס אין לזה קדושה. שבס יום קדוש מאוד. שרף יחד עם השבת, הקדוש השם משפיע על כל של הימים, אז מי נהיה הקדוש, כך אומר המוות. אבל זה שונה, שכל שנה יש גילוי מרון, שכל שנה משפט מחדש. יום כיפר הסליחה מחדש. מה קורה בשבועס? גם זה היה פעם מהתות האלה. אומר המוות, לא, בשבועס חוגגים מהתרא שיש לנו אותה. פעם נתנו, אבל היא קיימת לנו. חוגגים את תורה שנמצאת אצלנו ביד, יש לנו אותה, זה לא זכר למה שהיה. לוקחים את התורה שנמצאת אצלנו, ואצלנו חוגגים. לא צריכים שבס. באמת סתם לפי הגילות של היום, בארץ ישראל שבועס לא יכול לתת בשבס. לא בפסח, שבועס אתם יום שני בפסח, שבועס לא יכול לתת בשבס. שני, כן, אבל שבועס לא פסימי, לא בפסח. מה עכשיו? בשבועס אנחנו לא חוגגים את המעמד הנשגב שהיה אז במדרסה. לוקחים את התורה שיש לנו אותה, את הרמב"ן, את הרשב"א הזה, הנפלא, הוא ברח, אנחנו מרפים את הברות נפלא. אדם צריך להגיד כעולם שתורה האלה בשבילי, סגור את העיניים חזק ותחשוב ככה. אברום, יצחוק, יינקל, אביי, רובר, רבינו הקודש, רב עקיבא, רב שמעון בר יוחאי, כל התנועים והאמוראים, הרמב"ם, הרמב"ן, הרשב"א, הריטב"א, המגיד משנה, אביס יוסף, הרמור, קיבהגר, סם סופר, עד גדול רבי יוסיינו, בורבר, רב שרם נפתולי, וכל העולם הזה זה בשבילך. לא העולם, הכוונה היא אמריקה וקנדה. העולם האמיתי, העולם התורה, מה הקדוש ברוך הוא ברא הרמב"ם בשבילך? מתי פעם לומד רמב"ם? הקדוש ברוך הוא ברא את כל הרמב"ם בשבילך. רק להבין מה זה. יש לנו תורה נפלאה, או כך חוכמה עמוקה שאין דומה לו. אין נער בכל החוכמות שבעולם. מתי זה לנו, אנשים צעירים, לעסוק בה ולעמול בה ולזכות, לחדש את הערב. איפה אתה דבר כזה? לא קדימה אותנו כביכול אליו. כמו הוא נתן תורה, אנחנו לא רק מקבלים תורה, אנחנו יכולים לחדש תורה. מה אתה תשבור? יכולים לחדש חלקים בתורה, קושייה חדשה, תירוץ חדש, אתה מחדש, אתה כל כתב תורה. יש לך מושג מה זה בכלל? רק להם ישראל שכזה קורה. ואת זה אנחנו הולכים בשבועס, ולזה אנחנו מתחברים ומחזקים את הקשר עם זה. לא חגיגים מה שהיה, שמחים מהתורה שיש לנו, מבינים מהעומק הערך של התורה הקדושה, ולזה אנחנו מתחברים. זה שבועס. איך אנחנו נדע מה עשינו שבועס כמו שצריך? איך נראה כאן ביום שלישי? איך נראה פה ביום שלישי? אם יום שלישי יום כזה שהעייפים, מילא, ימשיך ליום רביעי, לסור כמו שבועס. לא שווה. אם אחרי שבועס מתחיל לחמון אלצר, לא מוצא את המילה מהפה, אוי וואה, זה לא שבועס. אז זה לא שבועס. אם הולכים לישון אחרי שבועס וקיימים לסליחס, רבותיי, זה לא בדיחה. אנחנו יהודים. יהודים לא עושים חגיגות לשם חגיגות, זה מעשה של הגויים. אנחנו כל חגיגה זה כדי להפנים חזק חזק עמוק בלב שלנו. כמו שכל אחד מבין שאחרי ראש השונה מגיע 10 מצווה חזקים, אחרי סוכת, תחילת זמן אחרי פסח, מגיע תחילת זמן קיץ חזק, לא ייתכן שאחרי שבועס אנחנו נוחתים למטה. זה אומר שלא הבנו מה זה שבועס. אנחנו לא יודעים מה זה היום של שבועס. מי שמתחבר לדבר לא מתפרק בנביאן החג, אבל לא נתקע שהוא יתחבר. בשבועס אנחנו מתחברים. עם מה אנחנו מתחברים? עם הקדוש ברוך הוא. הקשר היחיד עם הקדוש ברוך הוא, תשמעו טוב. אף אחד לא יורד לכם תמות. לא עם עיניים למעלה, לא עם ידיים לשמיים. אין שום קשר עם הקדוש ברוך הוא. רק על ידי תלבוס הקדוש. רק על ידי יום הולדתו.
אין שום דבר